כי הוא שואל, קשה לי התמדה בלימוד תורה, במיוחד בתקופת הקורונה. אז דווקא בתקופה הזאת, בימים האלה, הרב אולי יכול להמליץ להראל מה ללמוד, איך ללמוד? הקושי שציינת, הראל, הוא קושי שכל לומד תורה נתקל בו. רש"י כבר כותב את המילים הללו, כשרש"י מדבר בפרשת יתרו במעמד הר סיני, ואתה, אם שמוע תשמעו בקולי, אומר רש"י, אם תקבלו עליכם, יערב לכם מכאן ולהבא שכל ההתחלות קשות. כך אומר רש"י בצורה ברורה. כל ההתחלות קשות, נכון, בהתחלה זה קשה. אבל כאשר נכנסים לזה, אתה לא יכול בלי זה. אתה רואה את הצמאון, את ההשתקקות, את האהבה שיש לאנשים שזכו להיכנס ללימוד תורה, בלי זה אתה לא יכול. ממש ה"והגית בו יומם ולילה" זה, זה כבר הופך לו לא לציווי. אלא לחיים שאתה לא מסוגל בלי. בדרך לשם יש לך מהמורות לא פשוטות. אז בדרך לשם אולי תנסה לבחור דברים שאתה אוהב ללמוד, תנסה לקבוע קביעויות. זה יכול להיות רב, זה יכול להיות זמן קבוע, שחוק לא יעבור, זו יכולה להיות מחויבות אולי לסיים לימוד מסוים. מסיימים למשל עוד מעט את מסכת פסחים בלימוד הדף היומי ומתחילים מסכת חדשה, מסכת שקלים. היא קצרה, היא לא ארוכה, ובסך הכל מסכת שניתן ללמוד אותה בתקופה קצרה של פחות מחודש. אתה יכול ללמוד, והנה כבר יש לך אפשרות של לימוד יומי בחודש. אז אני לא יודע להגיד לך, אראל, כי לא אמרת לי באיזה רמת לימוד אתה נמצא. אז אני לא יודע אם להגיד לך, תפתח אולי ספר הלכה, ספר מוסר. גמרא יש בה הכל, תלמוד בבלי בלול מהכל, אז תמיד כדאי, אבל קביעות, חברותא. גם אם קשה לך בימי הקורונה, אבל קודם כל, ברוך השם, אנחנו יוצאים, אני מקווה שאתה מתחסן, ואנחנו יוצאים מזה, אז חברותא, אם אי אפשר יהיה בצורה ישירה, חברותא טלפונית. אל תוותר על קביעות, אל תוותר על לימוד. ובעזרת השם, אתה תראה כל ההתחלות קשות, אבל יערב עליך מכאן ולהבא. הראל, אני יכול להגיד לך על עצמי, ברגע שקבעתי עם חבר זמן קבוע להיפגש וללמוד, זה נהיה כל כך כיף, זאת הדרך בעיניי.